היי יוטיוב, היום זה הפרק הרביעי שלי במונסטר היי, והיום אני רוצה להראות לכם את הבובה דרקולרה שיצא לי מהאנדרטייר. אז זאת הבובה, יש לה שיער כזה עם פסים, גופייה עם חצאית, גוף ורוד, גם לא שכחו את הלב שעל הפרצוף שלה. יש לה פה שני צמידים, או צמיד ושרשרת ונעליים כאלה, והיא יכולה גם לשבת בצורה כזאת, כאילו יושבת במסעדה. היא מגיעה עם מחשב לבן, וכשפותחים את זה יש מקלדת ומסך, וגם מצויר מאחורה גולגולת. אני לא יודעת אם תצליחו לראות כי היא מצוירת בלבן, אתם בטח לא תראו את זה במצלמה. אז יצא איתה עוד כמה דברים כשאני לא יכולה להראות אותם. יצא מגש כזה בצורת ארונטים ורוד עם מין יין כזה לבן אדום, וכריך כזה עם כתום עם רוטב כזה צהוב וכנפיים של הטלף. אז בהזדמנות בפרק אחד, אם אני אמצא את הדברים האלה, אני אראה לכם אותם. ביי יוטיוב.